הגעת, אלעד, הגעת. אלעד מצוין, אלעד. מצוין, אלעד. שחרר כדור, שחרר כדור. יופי. חזק. שופט, אבא, לא מסתכל. נו, מושיק. אלעד, שחקן ארוך, אלעד, עושים לב! אלעד!
2001. 2001? אוי, בואו, עוד אחד. זה השנתון של בן, איפה בן? הנה בן בחוץ. מתי התחיל המשחק הזה? מתי התחיל? טוב, דור גדול, ילד. איבד, איבד. לא, זוז, טל, זוז. טל, תעמוד בשער. הלאה, רבי. תיק של אבא בסדר, אבל סבלנות. אבל סבלנות, עושים שינוי למטרה טובה. אנחנו ההורים... אז אני אומר, גם אצלנו בראשון וגם אצלכם, יש מאמן, צריך סבלנות, אין מה לעשות. יש לכם אחלה קבוצה. טוב רבי, הלאה, מצוין רבי, תמשיך, הלאה. מה אתם עושים?